בקיצור, פורים. כל שנה זה אותו הדבר. נו, יש לך תחפושת בפורים? אני מקווה שעשית כל סוף סוף משהו. תמיד, או שאני רוח רפאים, או שאני קאובוי, או שאני חנון, או שאני לא מתחפש לכלום. אני עוד חושב על זה. התייעצתי עם חבר שלי. הוא הציע לי להתחפש לזמר קוריאני. אמרתי לו שלא נראה לי. הוא הציע לי את התינוק של במבה. אמרתי לו שלא נראה לי. הוא כעס. אמרתי לו שלא נראה לי. החלטתי לעשות חיפוש בגוגל. דמבלדור ובניו, מחסן התחפושות רמאללה, תחפושות בשקל. לא מצאתי שום דבר. החלטתי פשוט ללכת לחנות ולנסות למצוא משהו טוב. המוכר היה בלונדיני, מכסה ג'ינס, לאס מסטיק. אמרתי לו, שלום, יש לכם פה תחפושת? הוא הסתכל עליי. אני הסתכלתי על המוכר, ילד אחד הסתכל עליי, אחותו הסתכל עלינו. המוכר מאחורה עשה לי עיניים. הוא אמר לי, כן, שם. אני שמעתי. מה, אתה ילדה קטנה? אתה מתחפש בפורים? בקיצור, אין לי תחפושת לפורים. כן פורים. כיף.